שיתוף הפעולה עם רבדים פלוס בעצם יצרה תשתית טובה לבסס את הדברים שהיו חסרים כאן. תוכנית רבדים פלוס אפשרה לנו להצליח להגיע למצבים שבעצם המורה נמצא במיטבו, מה שנקרא השבחת ההוראה. את רואה כל ילד עם כיף, עם חיוך, קודם כל זה מארגן אותי בתור מורה, וגם זה מארגן את הילדים. מורות עבדו כאן, למדו לכתוב תוכניות עבודה, למדו לכתוב תוכניות לצמצום פערים, למדו לכתוב תוכנית שבועית, למדו לתכנן שיעור מיטבי. זה לא עוד תוכנית שנכנסת ויוצאת, הדברים האלה יימשכו. בחמש שנים של עבודה משותפת בנינו שפה ששייכת לנו ולרבדים. אתה נכנס לכיתה, אחרי שמורה עוברת תהליך של שלוש שנים. כיתה פשוט וואו. בסוף כל שיעור כמעט הייתי שואלת מה שונה מלפני לעכשיו, אז הם בעצמם אומרים שרואים אותם, שמקשיבים להם, שפתאום לי יש זמן בתור מורה, אני לא עומדת רק ליד הלוח ומדברת. אני מסתובבת ביניהם, אני יושבת בכל קבוצה ועובדת איתם. והיום אני אומרת לכל מנהלת, לכל מורה שלא חיה את רבדים פלוס, שזו חובה שזה יהיה אצלה בבית ספר, מעכשיו, מעתה ועד עולם.